יובל, הייתי 35 קילו יותר, פלוס 200 גרם שערות, ונכנסתי לסופר בקריית יובל, ואז לא היו גבינות כאלה תשומות של 5% ו-15% ו-9%, רק כל היה 30%. פתאום אני רואה גבינת קימל תשומה, 0% שומן. אמרתי למוכר, מה זה? היא אומרת לי, גבינה חדשה. אני אומר לה, אבל מה מדביק את הגבינה? היא אומרת לי, הקימל. אמרתי לה, טוב, תביא לי חצי קילו. הביאה חצי קילו, היה נהדר. תבוא כמה ימים, אני אומר לה, תביא עוד חצי קילו, הביאה עוד חצי קילו. ככה כל כמה ימים, במשך חצי שנה. מה זה עשיתי חיים? אחרי חצי שנה אני נכנס לסופר, אני אומר לה, איפה הגבינה? היא אומרת לי, אני רואה 30%. אני אומר לה, איפה האפס? היא אומרת לי, לא, הייתה טעות. חצי שנה אתם מרעילים אותי, טעות. הכולסטרול בשמיים, התקף לב בפתח, טעות.